כמו בקרנבל בברזיל, אנחנו צריכים קצת עזרה משני כן, כי בעצם בברזיל ככה יש הרבה אנשים, זה אי אפשר שני אנשים, אז בעצם ככה זה עובד. אני עכשיו נותן קצב, נגיד, ואני צריך שתחזרו איתי, רגע, אוקיי, אני צריך שתעשו איתי, תחזרו אחריי, אני אעשה איזה משפט ואתם אחריי, הכוונה של משפט. העברית שלו לא כל כך טובה. העברית לא כל כך טובה. Thank you.